תת אלוף אמיר אביבי, שלום לך. שלום רב. המהומה סביב אירועי השבעה באוקטובר לא רק שאינה פוסקת, אלא ככל שעובר הזמן היא רק הולכת וגוברת. אנחנו בערוץ טוב החלטנו לשים לזה סוף. אנחנו קוראים מכאן להקים באופן מיידי ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה. אתם מוזמנים למשטר מיוחד כאן אצלנו בערוץ טוב ביום רביעי הקרוב. עם האלוף יצחק בריק, אנחנו נזכור את כל הגורמים והאירועים שחייבים להיחקר. הדרג המדיני, מדיניות ההכלה, הדרג הצבאי וקונצפציית הצבא הקטן והחכם לגבי החכם, אתם יודעים, והחמאס שכידוע מורתע. וכמובן הרפורמה המשפטית, השסע החברתי והקריאה לסרבנות. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ או הטלגרם שלנו בלינקים מתחת לנגן ולקבל התראה בפתיחת השידור. אלוף יצחק בריק יהיה איתנו עם מיטב המומחים הפוליטיים, המשפטיים והביטחוניים שיהיו כאן עם קריאה אחת. הקמה מיידית של ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה לחקר אירועי טבח שמחת תורה. היו איתנו. ואני רוצה לדבר איתך על הנושא, ערביי ישראל בצפון ובדרום, האם צפויה לנו מהם גם כן חזרה של השידור משומר חומות? אני חושב שזה נורא נורא תלוי במה שנעשה. אם אנחנו נפגין חולשה, אם אנחנו חס ושלום נעצור את המלחמה ונפסיד אותה בעזה, אז אנחנו נהיה טרף לכל המזרח התיכון. וגם יאיר חלקים מערביי ישראל. אם ננצח בצורה ניצחת את חמאס, מה שבהחלט אנחנו בדרך לעשות אם נתמיד, אם הם יובסו, זה יהיה מכה קשה מאוד גם לגורמים הרדיקליים שיש בקרב חלק מערביי ישראל, וזה יקרין וזה חזק את ההרתעה שלנו. ובייחוד דרך אגב, אם אחרי זה ניקח חלק מהכוחות ונטפל גם במרכיבים ביהודה ושומרון, בסופו של דבר הם מסתכלים. שהם יראו חברה חזקה שמנצחת, זה ישפיע לטובתנו. אם הם יראו חברה מפוררת וחלשה ומפסידה, אנחנו נשלם על זה מחיר מאוד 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 יקר. עוד נקודה שיכולה להיות נקודה שתשפיע לכאן או לכאן, זה חיזבאללה. מה יקרה באפשרות של מלחמה עם חיזבאללה שכנראה תהיה, ושוב, גם נחישות שלנו, פעולה מכרעת, תגביר את ההרתעה. אם זה לא יהיה ככה, אז העסק הזה כמו שדה קוצים יכול להתפשט, ויכול לגרום בהחלט למהומות גם בקרב חלקים מערבי ישראל. האם תסכים איתי שברגע זה החיזבאללה בהתנהלות שלו ובהתנהלות שלנו, הוא איננו מורתע לחלוטין? לא, לחלוטין הוא לא, הוא כן מורתע, כי אם הוא לא היה מורתע לחלוטין, הוא היה יורה לתל אביב וחיפה, והיה יורה לכל הכיוונים. אז יש לו, הוא משחק בתוך איזה מגרש מסוים שהוא מנסה להימנע ממלחמה כוללת ולייצר התשה. עכשיו, כרגע, כל עוד אנחנו פועלים בעזה ועסוקים בלחיית חמאס, אז אנחנו במשחק הזה. אבל ברגע שנגמור לכבוש את רפיח ונייצר את מצב הכרעה של עזה ונעתיק את הכוחות צפונה, אנחנו לא יכולים להמשיך את המשחק הזה, אנחנו צריכים להכריע את המערכה בדרום לבנון. ונצטרך כנראה לצאת למלחמה, כל הדיבורים על כל מיני הסדרים, הסיכוי שיהיה הסדר עם חיזבאללה, שהוא מיוזמתו ייסוג מלבנון, מדרום לבנון, ללא באמת מנהיגות אמריקאית ונחישות, הוא מאוד מאוד קטן. בסוף, אם אנחנו רוצים להחזיר 80 אלף איש הביתה, אנחנו נצטרך להילחם, נצטרך להשמיד אותם בדרום לבנון, לא תהיה ברירה. יש לך מושג כלשהו מתי הם חוזרים הביתה? תושבי הצפון? לא. לא, ואני גם לא הייתי נוקף תאריכים, כי אנחנו לא יודעים מתי תהיה הכרעה בעזה בדיוק, אנחנו לא יודעים מתי נוכל להעתיק את הכוחות צפונה, אנחנו לא יודעים אם כן או לא, נצליח בכל זאת ברמה הבינלאומית להגיע לאיזשהו סדר מדיני שחיזבאללה ייסוג, ואם לא, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה זמן תיקח המלחמה, הם יוכלו לחזור כשאנחנו למעשה ננצח את המלחמה בלבנון שאנחנו לא יודעים כמה זמן היא תהיה ומתי היא מתחילה, ולכן כל מי שמדבר על תאריך, זה נראה לי כאילו פשוט אמירה מנותקת לגמרי ממציאות. טוב, לפני שאני אבקש ממך סקירה לגבי מה שקורה ברפיח, אני רוצה שני ציטוטים.
כותבת נורית, תודה רבה from אוסטרליה. זה נהדר, נהדר. גם באוסטרליה, בשעה זו, אני לא יודע מה השעה שם, המאזינים צופים בנו. ואמיר, תשמע, פלוני אלמוני, כותב, עליך כך. אתה תאהב את זה. אמיר אביבי זה אחד האנשים הכי עיקרים וחשובים שיש לנו. אה? יפה, לא? תודה רבה. טוב. כיף לשמוע. אמיר, סקירת רפיח, בבקשה. מה קורה שם? כן. תראה, קודם כל צריך להגיד שרפיח, כל מטרות המלחמה יושבות על רפיח. גם היכולת להגיע להנהגת החמאס, שכל הנראה נסוגה ונמצאת ברפיח, גם החטופים שלנו, אני אומר את זה כבר חודשים, אבל שבוע אנחנו שומעים גם את דובר צהל אומר, החטופים שלנו ברפיח, ואנחנו נכנסים להביא אותם. מה שהיה צריך לעשות כבר מזמן. חטיבה אחרונה שהשלמה של חמאס נמצאת ברפיח, חטיבת רפיח עם ארבעת הגדודים ועוד כל מיני יכולות שזלגו לשם משאר הזירות, וגם אחרי הצינור חמצן של חמאס ברפיח, החיבור עם 50 מנהרות בין רפיח העזתית לרפיח המצרית, הכל יושב על הרפיח הזה, ולכן רפיח צריכה להיחבש עד המטר האחרון. זה הסיכוי היחידי שלנו להגיע גם להנהגת החמאס, גם לחטופים, גם להגיע לכל המנהרות שמחברות בין עזה למצרים, וגם להשמיד את חטיבת רפיח. אין דרך לעשות את זה אחרת. אני שומע כל מיני דיבורים, פשיטות, ממוקדות, כל מיני משפטים שבינם לבין חיבור למציאות אין כלום. אין דרך לעמוד בכל מטרות המלחמה בלי לכבוש את העיר רפיח מקצה לקצה. ולסרוק את כל המנהרות שיש שם ולהגיע לכל המנהרות שחוצות את הגבול, זה ממש מטר מטר לטפל במקום הזה. ושם אני חושב שאנחנו נראה דברים שלא ראינו עד כה. כי עד עכשיו כל הזמן היה לחמאס איפה לסגת, עכשיו אין. עכשיו הם עם הגב לקיר. צהל בינתיים מתקדם יפה שם. הולך ומשתלט על המרחב, על ציר רפיח. אבל צריך להמשיך ולהעצים את המאמץ הזה עד להכרעה מוחלטת. מה שחסר בפעולה של צהל מאוד, זה הצד האזרחי. צהל למעשה לא מממש את הפוטנציאל שיש לו להכריע את חמאס מכל הבחינות. אם הוא היה לוקח אחריות על הומניטרי ומונע אוכל מהמחבלים ודואג שיהיה אוכל רק לנשים וילדים, היינו מזרזים את ההכרעה שלהם. לא עושים את זה וחבל. שמע, לפני שנעבור לדבר, אני רוצה לדבר איתך מיד על הדבר שהוא ממש בתוך ליבת המקצוע הצבאי שלך. אחד מהם, יש לך כמה מקצוע צבאיים, אבל זה הנושא של ההנדסה. תכף נעבור לדבר על ציר פילדלפי והמקצוע הזה שלך. כשאתה אומר שצהל היה צריך לקחת לידיו את הניהול האזרחי כבר מזמן, חלוקת האוכל, למשל שזה אולי הדבר החשוב ביותר, כלפי מי אתה מפנה את הביקורת הזו? צהל ושר הביטחון. כי בסופו של דבר זה המדיניות שלהם שמונעת את הדבר הזה. אני חושב שזה חסר תקדים בהיסטוריה של המלחמות, שצבא מתנהג ככה. הוא לא מממש בעצם את היכולות שלו להכריע את האויב, ובמקום זה אנחנו נרצים לשלוח את החיילים שלנו פעם אחר פעם להילחם. אין לזה היגיון. זה דרך אגב גם פוגע באוכלוסייה הפלסטינית, כי כשאתה מכניס את ההומניטרי הזה בצורה בלתי נשלטת, וחמאס לוקח את זה, אז זה גם פוגע באוכלוסייה, שלא בהכרח מקבלת את האוכל שהיא אמורה לקבל אותו. אנחנו מזינים את האויבים שלנו. ומכל הסיבות האלה, ובייחוד גם מהסיבה שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים כמטרת מלחמה להפיל את חמאס כגוף שלטוני, הוא לא ייפול כגוף שלטוני עד שאנחנו לא ניקח אחריות. לא ניקח אחריות ובעצם ניכנס לוואקום הזה. ביום שהאוכלוסייה תבין שמי שמאכיל אותה זה מדינת ישראל, זה היום שבו חמאס סיים את שלטונו בעזה. דרך אגב, זה ייתן לנו המון דיווידנדים, מודיעין, שיתופי פעולה, אולי מודיעין על חטופים, הם צריכים לקבל את השירותים מאיתנו, ככה אנחנו יכולים לסחוב אותם לכיוון שלנו. שאלה קטנה, ונעבור לציר פילדלפי. אתה ממקד את הביקורת שלך, אתה אומר, צה"ל ושר הביטחון. מה, הם פועלים בחלל ריק? אין קבינט שמורה להם מה לעשות קטן וקבינט מורחב? מאוד, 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 מאוד קשה לעקוף על צהל משהו שצהל לא רוצה לעשות, ובטח אם יש להם גם גיבוי משר הביטחון שהוא גם לא רוצה את זה. מאוד קשה לעקוף את זה. טוב. וגם יש אנשים אחרים בקבינט שלא בכך מבינים את העניין הזה, כי יש מין איזה פחד מהי כזה, ממשל צבאי, זה נשמע להם כאילו זה
לא יודע, זה משהו נורא והיום, וזה לא. זה משהו נדרש, זה משהו בסיסי, שאם אתה בא ומפיל שלטון של מישהו אחר, אז לפחות לתקופה מסוימת, עד שאתה בונה אלטרנטיבות, אתה כן, אתה מטיל ממשל צבאי, מה לעשות? ככה זה. המהומה סביב אירועי השבעה באוקטובר לא רק שאינה פוסקת, אלא ככל שעובר הזמן היא רק הולכת וגוברת. אנחנו, בערוץ טוב, החלטנו לשים לזה סוף. אנחנו קוראים מכאן להקים באופן מיידי ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה. אתם מוזמנים למשטר מיוחד כאן אצלנו בערוץ טוב ביום רביעי הקרוב. עם האלוף יצחק בריק, אנחנו נזכור את כל הגורמים באירועים שחייבים להיחקר. הדרג המדיני, מדיניות ההכלה, הדרג הצבאי וקונצפטת הצבא הקטן והחכם לגבי החכם, אתם יודעים, והחמאס שכידוע מורתע. וכמובן הרפורמה המשפטית, השסע החברתי והקריאה לסרבנות. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ או הטלגרם שלנו בלינקים מתחת לנגן ולקבל התראה בפתיחת השידור. אלוף יצחק בריק יהיה איתנו עם מיטב המומחים הפוליטיים, המשפטיים והביטחוניים שיהיו כאן עם קריאה אחת. הקמה מיידית של ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה לחקר אירועי טבח שמחת תורה. היו איתנו.